היי בנות, טוב, אז אני, זה כבר פעם שלישית שנראה לי שאני מצלמת, אני לא יודעת למה, כל פעם יש הפרעה חדשה, טלפון, וכל מיני דברים כאלה, אז אני אראה לכם מחדש, מה קניתי בזמן האחרון, כאילו זה הרבה זמן שלא הראיתי לכם מה קניתי, אז פשוט הצטבר, וכמובן מה קיבלתי ליום הולדת, אני ארבב, בין הדברים אני לא אעשה קודם זה ואחר כך זה. הדבר הראשון זה הסט הזה של סופטאץ' שהוא אין, חבל הזמן. קיבלתי אותו משכנה שלי שהיא כאילו קרובה אליי וזה, והסט הזה פשוט מאלף. יש לו צבעים ממש יפים, לבן, בז', כחול, ירוק, והחום שלו פשוט משגע. הם גם מאוד פיגמנטיים והם נשארים להרבה זמן, אז אני ממש ממליצה לכם, וגם תראו את האריזה, איזה יפה, פינק, פינק, פינק. כאילו, אתם יודעות שאני אוהבת ורוד, אז כאילו, האריזה הזאת כאילו בשבילי. קניתי גם שלוש מברשות חדשות, אני אתחיל אחד אחרי השני. המברשת הזאת היא מ-Lady Care, ואני משתמשת בעלי טשטוש, אני לא ממש זוכרת כמה ילתה לי. והמספר שלה הוא 808, היא ממש ממש טובה. טוב, שתי המברשות האלה קניתי משוק ראשון ואמרתי בואו ננסה, כי באמת זה כאילו מברשות, כל אחת 10 שקל, אמרתי בואו ננסה מה יכול להיות, ובאמת גיליתי שהן מברשות ממש ממש טובות. זאת היא כאילו היא ממש נעימה, וכמו שאתם רואים היא על הנחסונית, והיא גם הנחסונית וגם היא איך קוראים לזה, היא כאילו צרה, אז אני משתמשת בה על הברונזר והיא ממש ממש טובה. ויש גם את המברשת הזאת שהיא כאילו בקופסה ואז פותחים אותה ושמים אותה בתיק איפור ופשוט היא נפתחת ואתה יכול לקחת, את יכולה לקחת אותה לכל מקום שאת רוצה, ואני משתמשת בה לפעמים לפודרה ולפעמים לסומק. הדבר הבא שקניתי זה הליפסטיק הזה שקניתי אותו מחנות בעיר, ויש לו פשוט צבע משגע, הוא עכשיו נמצא על השפתיים שלי ואני בכל מקרה אראה לכם אותו. הוא מספר 164, הוא של טופ ביוטי 164, והנה זה הצבע, הוא כזה ורוד בובה פלסטיק כזה, אני לא יודעת איך להגיד, מסטיק, מסטיק, לא פלסטיק, והוא פשוט משגע. ומאותה חנות קניתי גם שני אפרונות שהם לצללית, ואני עושה אותם גם כאיילנר, הוורוד, כאילו אני עושה אותם ממש לאיילנר, וזה פשוט משגע, ואני אראה לכם את הצבע שלהם, הנה הם. שחור הוא שחור וורוד דומה לליפסטיק שקניתי. חברה שלי קנתה לי עגילים כאלה, שנייה אני אצא גם מהשקית, עגילים טורקיז כאלה, והם ממש פשוטים וחמודים, הם עגולים כמו שאפשר לראות, ואני גם אוהבת מאוד תכלת, מאוד מתאים לי, אז תודה. הדבר הבא זה, דודה שלי עשתה סדר בכל התכשיטים שלה והיא זרקה פשוט מלא, אז היא אמרה לי בואי תראי לפני שאני אזרוק אם את רוצה משהו, אז מצאתי את שתי הטבעות האלה והן טבעות בומבסטיות אבל יפות, ממש אהבתי אותן, הן מגניבות כאלה. אבתא שלי גם קנתה כל מיני עגילים, אז היא הביאה לי את העגילים האלה שהם של פרח עם אבנים ואני ממש אהבתי אותם. הדבר הבא זה שתי מסקרות של מייבילין, אני פשוט רוצה להגיד לכם מייבילין היא אחת החברות אם לא אני אראה לכם, זאתי הצהובה, היא עמדה במים ואני אראה לכם את המברשת שלה, המברשת שלה ממש ממש טובה, יש לה סיבים טובים כאלה, ואני ממש ממש ממליצה על המסקרות של מייבילין, פשוט אחת החברות הטובות. והסגולה, אני בכלל אהבתי אותה
כי המברשת שלה היא ככה, כמו אליפסה כזה, ואז שאת שמה אותה על המיסים, היא פשוט כאילו תופסת את המיסים, כאילו היא מעגלת אותם ממש ממש טוב, והיא מבליטה אותם ועושה אותם בומבסטיות ויפות, סתם. כאילו ממש ממש יפה, ואין, שחבל על הזמן. קניתי את הסומק הזה, והוא סומק בצבע ממש ממש יפה. הנה, ורוד. וזה עלה לי 10 שקל או 15, אני לא ממש זוכרת. וקיבלתי מחברות שלי סט של, אני לא יודעת איזה חברה זאת, ג'קולור, אני לא יודעת, אבל ככה זה נראה. אבל זה הצבעים, והצבעים פה ממש ממש יפים. במיוחד אהבתי את הכחולים והברודים והצבעים היותר בהירים, והחומים פה פשוט משגעים. ממש סט מאלף, תודה רבה רבה רבה. הם פשוט שמו זה ככה בסלסלה כזאת, אז אני אשים בה כל מיני תכשיטים או דברים כאלה, והם צרפו לזה מגבונים להסרת טיפור מהפנים והעיניים, והשתמשתי בהם והם ממש טובים, הם של החברה הזאת. עוד סט אחד שחברה שלי קנתה לי, הוא של לייף, והוא של הספא, משהו כזה ככה, זה כבד לי מדי, אז אני אראה לכם אחד אחד. אז יש את זה, הנה, עכשיו אתם בטח מבינות הכל, כאילו של איזה חברה ואיזה הכל. אז יש את זה, שזה חלב גוף, והריח שלו מאלף, מאלף, כאילו, של, אני אפילו לא יודעת להסביר איזה ריח מאלף זה. וזה שמן רחצה, ריח מאלף, וזה קרם ידיים, שיש לו גם ריח מאוד נעים. עוד מתנה שחברה שלי קנתה לי, זה היא נסעה לגרמניה, ומשם היא הלכה לצרפת, ושם היא קנתה לי את הבושם הזה. הוא יש לו ריח חזק, אבל נעים. זה קוראים לו ככה, איפיס, וככה. נו לי גם קרם כזה, שהוא, שזה קרם לגוף, ויש לו גם ריח מדהים, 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 של פרח הזה כנראה. אני פשוט זה רשום באנגלית, אבל יש לזה ריח ממש נעים, וקיבלתי גם את הסט הזה, של, אני לא יודעת איך קוראים את החברה הזאת, אבל זה הסט הזה, ויש לו ריח משגע, מדהים, פצצה פשוט. זה תחליב לגוף, ויש פה גם קרם רגליים, שהוא גם, הוא מאוד מאוד טוב, היה לי קצת יובש, וזה באמת העביר הכל. וזה קרם ידיים, רשום פה ברוסית משום מה, אין לי מושג למה. ותרחיץ פנים, שזה פשוט, הוא אחד הטובים, אחד הטובים באמת. עוד משהו שקיבלתי זה מחברה שלי גם, זה הסט הזה של מי, ואני ממש ממליצה על החברה הזאת, זה מי של קרליין, ואני ממש ממליצה על החברה הזאת, היא ממש ממש טובה, ויש להם ריחות ממש ממש טובים. מה שיש פה זה, יש פה דורדורנט, שגם סתם ככה אני מתה על הדורדורנטים שלהם, וקרם ידיים, היא קרם גוף, והריח שלהם ממש ממש טוב, אז תודה רבה רבה. עוד דבר שקיבלתי זה, זה מדודה שלי, מדודה שלי בבעלה, זה הסט, זה הבושם של בריטני ספירס, פנטזי, וכאילו יש לו אחד הריחות הכי טובים שכאילו אין, אני פשוט מתה על הריח שלו, חולה עליה. עוד משהו שקיבלתי ליום הולדת זה היא לא דודה שלי, אבל היא דודה של אמא שלי, והיא ממש קרובה אליי, והיא קנתה לי את הצמידים האלה, צמידי גולפילד, וממש ממש אהבתי, עכשיו אני הולכת איתם כל יום כמעט. ומסבא וסבתא שלי קיבלתי את הצמיד הזה שהוא ממגנוליה, אם ככה אומרים את החברה שלהם,
והוא עם לבבות כזה, והוא ממש ממש יפה, הוא בצבע כסף, והוא חמוד מאוד מאוד מאוד. טוב, אז יש את החולצה הזאת, שפה למטה היא כזה יותר ארוכה, והחולצות האלה ממש הולכות עכשיו, וכן, היא 6 שקל. יש עוד חולצה, זאת, וכתוב עליה אולי, ופה מלמטה זה כזה פרנזים כאלה. והיא ממש ממש יפה על הגוף עם ג'ינס כאה. טוב, יש את זה, שזה כזה קצר כזה, ואפשר לשים את זה מעל חולצה לבנה או משהו. יש גם את החולצה הזאת, שפה בצד יש לה כיס, והיא סתם, היא מאוד חמודה והיא מעבד הנעים הזה. עוד חולצה שגם היא 6 שקל, וגם הכחולה הייתה 6 שקל, שפה יש לה סימן שאלה, וגם למטה היא כזה יותר ארוכה. יש את החולצה הזאת שיש לה את סמל ארצות הברית, והיא ממש ממש חמודה עם ג'ינס או משהו, ג'ינס קצר גם ארוך. יש את החצאית הזאת שהיא חצאית מיני, והיא קצת גבוהה כזאת, ויש לה פה את הגומי הלבן הזה, שהיא גם 6 שקל. ואותו דבר בוורוד צעקני, וורוד מרקר, גם 6 שקל. אז עד עכשיו זה היה 6 שקל. עכשיו בוא נראה מה יש לי פה. טוב, דודה שלי קנתה לי 3 פריטים ליום הולדת. הראשון זה זה, שזה חצאית נכנס, וזה בגזרה גבוהה, והיא ממש ממש יופה על הגוף. אין לי מושג כמה זה עלה. היא קנתה לי את הסמלה הזאת, שפה זה זהב ושחור, והיא ממש ממש יפה על הגוף. ואם אתם זוכרות, שמתי אותה גם בחג בסוכות, כי הביאה לי זה קצת לפני, כי ממש רציתי את זה. למרות שזה כבר מתן עליו הולדת. והיא קנתה לי את הג'קט המאלף הזה, את הג'קט המאלף הזה, שכאילו באמת הוא אחד היפים, ופה יש לו קשירה כזאת. טוב, עכשיו קניתי 3 זוגות של ג'ינסים, ואני חייבת להראות לכם אותם, כי כל אחד עלה לי 20 שקל. 20 שקל לג'ינס, כאילו מה זה הדבר הזה? יש את זה, שהצבע שלו הוא כזה בינוני כזה, ממש יפה. יש את זה, בעצם 4. זהו שורט גבוה, קצר אבל, שהוא גם עלה לי 20. ויש את זה, שהוא משופשף קצת, והצבע שלו הוא ממש בהיר. ויש את זה שהוא הכי יפה, הוא כהה וגם קצת משופשף פה. והם ממש ממש מאלפים, מאלפים, מאלפים. וכאילו הם סקיני, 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 ומאלפים, מאלפים, מאלפים. אין דברים כאלה. קניתי את התיק הזה, הוא גם עלה לי 20 שקל, ואני אהבתי את הידית שלו, ידית, את זה שמחזיקים איתו, כי הוא נראה כמו המסטיקים האלה, והוא ממש יפה. והדבר הבא, זה הצעיף היפה הזה, שאני ממש אוהבת. קניתי, זה הדבר הכי יפה נראה לי שקניתי אי פעם, שזה הנעליים האלה. והם אחת המאלפות, קניתי אותם משוק אשדוד, הם עלו לי 100 שקל, וראיתי אותם ב-H&M, ראיתי אותם בזרה, והם ממש עלו יקר, ושם הם עלו לי 100 שקל, והם כאילו, תודו שהם אלפות, תודו, תודו, תודו. הרבה זה עוד מתנה שקיבלתי מחברה מאוד טובה שלי, כאילו, כולם חברות שטות שלי, מי שקנה לי. זה דבר כזה, שהיא שמה פה את התמונות שלי ושלה, וממש אהבתי את זה, זה נראה כמו הסרטים האלה של התמונות, כאילו ככה, וזה ממש ממש יפה וממש ממש תודה. ועוד משהו אחרון, שזה הג'קט הזה, שהוא עלה לי 50 שקל, קניתי אותו מחנות בעיר, והוא כזה ארוך פה יותר מאשר כאילו מאחורה, וזהו. אז זהו, רציתי להגיד תודה לכולם, ויש לי כבר 130 פלוס
מנויים. כאילו, וואו! תודה רבה רבה רבה. אני ממש ממש מודה לכם, ותודה על המתנות, ותודה על מה שאני קניתי לעצמי, כאילו שאמא שלי קנתה לי. זהו, אז ניפגש בסרטון הבא, שאני מקווה שהוא יהיה מאוד מאוד בקרוב. אז זהו, ניפגש בסרטון הבא.